עלי למעלה, עלי בת אדם, עלי למעלה, עלי. יגור חזרה, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, את תתרחשי בה, פן יתרחשו בה, דרשי אותם, דרשי בת אדם, וימצאו מיד. בני האדם עלו למעלה, עלו למעלה, עלו בני אדם, עלו למעלה, עלו. בני האדם עלו למעלה, עלו למעלה, עלו. יש בה המון תוכניות, ואני מוכרחה להגיד שקרן מתנאל תומכת בכמה מפעלי קיץ, אבל כדי למקד את הנושא אני אדבר רק על אוניברסיטת קיץ לנוער. תודה שירה. C'est la troisième fois que nous organisons ce genre d'événement, une fois tous les 2 ans, où les projets non seulement se présentent, un peu à nous, mais aussi l'un à l'autre, mais aussi et surtout, c'est plus important pour nous, ont un contact entre eux qui leur permet de constituer une famille maternelle, de trouver des synergies. 15 נערות ונערים ל4 שנים מט' לי"ב, מ-14 ללשכת הגיוס, והתוצאות הן מהממות, הכל בהתנדבות. חקלאות בשיתוף הקהילה, ולתוך המודל הזה קמנו כמה אנשי חינוך והחלטנו להכניס נוער שלא הולך לבתי ספר. אבל כשאנחנו רצינו להקים לפני כמה שנים בספר היסודי, כל הקבלות מאוד מאוד קשה. כולנו עושים, כולנו ארגונים, כולנו עושים סרטי תדמית וכו', ובסופו של דבר אתה רואה משהו, ובסופו של דבר אתה מנסה לחלץ את הדבר האמיתי. שבפרויקט הזה יש ילדים יהודים, ערבים, דתיים, חילוניים, עולים, בני עולים מאתיופיה, בני עולים מברית המועצות לשעבר, וכולם חיים ביחד כמו משפחה. זה נראה נס, אבל זה קורה לבד. זה בעצם התחלתי קודם עם כתיבה, ואחר כך עם עשייה, בתחום של שילוב של חרדים בעבודה, בלימודים אקדמיים, בצבא. באמת גם להיות שייך, להרגיש חלק במתנאל, זו תחושה מאוד טובה. אני נמצא כבר בפעם השנייה בכנס מתנאל, וזו תחושה מאוד מאוד מיוחדת. C'est le même système que dans la Bible. On leur fournit de quoi s'en sortir tout seul. ומהרגע הראשון התחושה הייתה שזכינו לא רק לתמיכה, אלא באמת לשותפים שמאמינים כמונו בחשיבות לחנך דור חדש במדינת ישראל, דור שיהיה מעורב חברתית, דור שיתרום למדינה. C'est la seule fondation qui se destine non seulement aux problèmes sociaux, comme beaucoup d'autres fondations, mais aussi aux problèmes fondamentaux de l'être humain. C'est-à-dire la culture, la spiritualité, la place dans notre monde. Et ça, c'est une très grande nouveauté. לימוד רציני של הקבלה יש לה הרבה משמעויות. יש לימוד רציני שמקובלים, שהם לומדים באופן רציני, לא הרבה כל כך, אבל יש תופעה כזאת.
לימוד רציני אחר הוא לימוד אקדמי, שהוא דורש השקעה מאוד גדולה, בגלל שהספרות הזאת היא ספרות עצומה. אלפי ספרים, חלק גדול לא יצאו לאור. במסגרות הרגילות אין כל כך תמיכה בזה, זאת אומרת, מספר החוקרים של הקבלה הוא קטן, והספרות הוא עצומה. וללמוד את זה ברצינות, זה השקעה עצומה של הרבה מאוד שנים. And for me, Matanel is very simple. Matanel means gift from God, and that is exactly what their help was for the kids in our camp. It really was a gift from God, so thank you. השאלה היא כללית לדוברים וגם לקרן מתנאל. מעניין אותי ההתייחסות שלכם למודלים לשינוי. Matanel, elle s'inscrit dans une politique différente. Elle est légère et donc adaptable aux besoins de la société. Elle touche, elle sent, elle respire. אגיד לך, אני אמרתי בעבר לג'ואל ולגד, בתרבות שלי, כשנותנים למישהו, נותנים בשתי ידיים. וגם מישהו מקבל בשתי ידיים. כי חשוב שכשגם אתה נותן, תעשה את זה באופן מאוד מכובד. וקרן מתנאל היא קרן מיוחדת בזה שהם נותנים עם כל כך הרבה אהבה, עם כל כך הרבה כבוד, שכשאתה מקבל מהם, אתה לא מרגיש נזקק, אלא אתה מרגיש מישהו שמקבל פרס. אני מכיר הרבה גופים, הרבה קרנות. אני לא מכיר קרן כמו מתנאל, גם דרך העבודה של גד, שבעצם אין הרבה בירוקרטיה. אם יש לך רעיון טוב, בוא תספר. אם הוא טוב, תכתוב אותו, תגיש. Je dirais aux amoutotes, essayez de ne pas décevoir Dieu. Pas nous, parce que nous, on n'est que l'instrument de Dieu. Donc, de se comporter avec éthique et moralité et honnêteté dans le sens de ce que vous devez accomplir. Parce que même si vous échouez, c'est pas grave. Et si vous avez essayé avec votre bonne volonté, cœur, âme, alors ça se voit, Dieu vous entend. חשובה, פן ידע חשוב